העם לא רוצה. העם לא רוצה לעשות ויתורים מפליגים ולהסתכן ולמסור את השליטה בשטחים הללו לפלסטינים, והם רואים מה קרה, אז הם פתאום משנים את הקו. עד הבחירות הקודמות, לבחירות האלה הם עשו. לפיד הסביר שמה שצריך לעשות זה לעקור 80,000 ישראלים. זה מה שאנחנו עושים. לעקור 80,000 ישראלים. אתם שומעים את זה, באמת, זה לא משהו שאני אומר עכשיו. הם אמרו את זה. לעקור 80,000 ישראלים, כמובן שהיה צריך להתיישר עם אובמה בנושא של איראן. כמובן שכשהלכתי לאום, לקונגרס, הייתה תרבות איומה שתהרוס ליחסים ארצות הברית. כלומר, היה להם תפיסה של שמאל. יש להם תפיסה של שמאל. אבל כשהם באו לבחירות, הם הבינו שאם הם הולכים עם הדעות האלה, הם לא יגיעו, לא יקבלו כלום. אף אחד לא ילך איתם. לפחות אף אחד מהימין לא ילך איתם, הם מבינים. ולכן הם החליטו, אנחנו, מה פתאום? אנחנו תמכנו בהסכם הגרעין, אנחנו בכלל לא מתכוונים לעקור יישובים וכו' וכו'. לכן זה בלוף. יש ימין, יש שמאל. מי שרוצה ימין יצביע ליכוד מחל, מי שרוצה שמאל יצביע כחול לבן גנץ, או ליברמן, הוא תורך בהם גם. אנחנו רוצים ימין, אנחנו לא מתביישים, אנחנו לא מסווים. כשמישהו אומר לי אין ימין ואין שמאל, הוא שמאל.